כל אלה, שמונה לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המה והמתוק. תשמור לי על המתוק ועל המה, כדי שאני אבין מה זה מתוק. המינונים שלנו לאחרונה, למישהו נשפך מר, בוא נגיד. מקווים שישפכו, שישפכו עכשיו מלא מתוק, בהגזמה. היא אומרת, נעמי שמר, השיבני והשובה אל הארץ הטובה. אז זה גם הבנים, בנות, החטופים שחוזרים, רוצים לחזור לארץ הטובה, לארץ שלהם. אבל גם אני רוצה לחזור אל הארץ הטובה. כל אחד יחשוב מה זה בשבילו הארץ הטובה, אבל שהארץ תחזור להיות טובה אלינו. ופגשתי משפחה שהילד שלה, של אותה אימא, הוא חטוף. והיא דיברה איתי, והיא לבושה עם כיסוי ראש. את יודע, תראה אותה ואותי, אין קווי דמיון. והמילים שהיא אמרה, אני נשבעת, זה המילים שאני אומרת. אני אומרת את המילים האלה. היא אמרה, אנחנו לא רק גוף, יש רוח, יש נפש. הייתה שם אישה שאיבדה את, את הילדה שלה. היא אמרה, אני יודעת שיש לזה, יש איזה בור שנפער ומשהו יבקע ואיזה מזל היה לי שהייתה לי את הילדה הזאת. וזה כוחם של שירים כרגע. לתת תקווה לאנשים, אבל גם לתת קול לאלה שלא מוצאים את המילים או שקולם לא נשמע. קודם כל, כל מי שיש לו ילדים, הוא לא יכול לבית תקווה. זהו, מתנה, מתנה. וזה גם קרה לפני המלחמה. בדברים אישיים קטנים שפעם היו מפילים אותי או גדולים, רפואיים, לא יכולתי לבית תקווה, כי יש לי ילדים. קודם כל, זה לפני הכל. דבר שני, אני חושבת ש... כאילו אני מתרגשת מהדגל, אתה מבין? אני תמיד הייתי ציונית, כי אני גדלתי להורים ציונים, אבל הייתי מהדור הזה שכבר, אתה יודע, מתחיל לשמוע מה קורה בחוץ. אנחנו אנשי העולם, כל אחד יש איזה פספורט זר, יש לי, אבל זה לא באמת שאני אגור בשום מקום. נעמי שמר היא כמובן האמא המייסדת, שלי לפחות. מצטרפת אליה משוררת רחל, ונעמי שמר גם כתבה שירים ועבדה עם אחרים, והייתה באמת שקלית רצינית, בתקופה מאוד שוביניסטית אגב, שזה לא היה פופולרי, לא היה מיטו, לא היה פופולרי להיות כזה, היי, אני גם פה. היא עמדה שם מול כל הגברים והייתה הכי חזקה. ואני הייתה לי את הזכות להיוולד ביבניאל, שזה ממש קרוב לכנרת, והיא העבירה חלק מחייה בקיבוץ כנרת. הייתי נוסעת לבית ספר, שהיה ממש על הכנרת, כל הזמן היה לי נעמי שמר. אני התחלתי לכתוב שירים כשאני לא מכירה מוזיקה באנגלית. ההורים שלי לא הכירו לי נגיד את הביטלס, ממש רק ברימו, תבין. והיה לנו פטיפון, אני לא כזאת צעירה כמו שנראה. פטיפון, והיה אצלנו בחצר, ובקיצור נעמי שמר לרוב, והיא כתבה את המוזיקה הזאת, וזהו, רציתי להיות כמו נעמי שמר. ובזכותה גם, אני חושבת שהרבה בזכותה, אני הגעתי לאיפה שהגעתי. על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על ביתנו התינוקת, שמורה לי הטוב. על האש המבוערת, על המים הזקים, על האיש אשר הביתה מן המרחקים. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המה תשכח את התקווה.
שמור לי על זה הבית, על הגן, על החומה, מיגון, מפחד פתע וממלחמה. שמור על המעט שיש לי, על האור ועל הטף, על הפרי שלא הבשילות ושנאסף. על כל אלה, על כל אלה, שמור נא לי אלי הטוב, על הדבש ועל העוקץ, על המר והמתוק, על נתקו נטוע, אל תשכח מרשרש אילן ברוח, מרחוק נושר כוכב, משאלות ליבי בחושך נרשמות עכשיו. אנא שמור לי על כל אלה ועל אהובי נפשי, על השקט, על הבכי ועל זה השיר. על כל אלה,